טוב, אז שלום לכולם, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי להדרכה סופר קצרה שאני הולכת להעביר לכם. אני הולכת להדריך אתכם ממש שלב אחרי שלב על המערכת כדי ליצור לכם את האוטומציה הראשונה שלכם באינסטגרם. זו אוטומציה ממש פשוטה ואין שום סיבה שאתם לא תוכלו לעשות את זה. אז יאללה, בואו נעבור עכשיו להדרכה. אוקיי, אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים זה חשבון של מניצ'ט. אז אנחנו נחפש את מניצ'ט בגוגל. ואנחנו, אם אין לנו חשבון עדיין, אז אנחנו נרשם ונחבר את האינסטגרם שלנו, ואם יש לנו, אז נתחיל לעבוד כבר מיד. אני נכנסת למניצ'ט, ככה האייקון שלו נראה, והולכת לאתר. והדבר שאני רוצה להראות לכם זה כרגע איך ליצור את האוטומציה הראשונה שלכם, הכי פשוטה שיש, כדי שאתם תוכלו ככה לשלב את זה בתוך העשייה שלכם, בתוך האינסטגרם. קודם כל, זה המסך הראשי של מניצ'ט. אני הולכת פה בסרגל הזה לאוטומיישן, ואני יוצרת New, אני לוחצת על New Automation. זה המסך בעצם של האוטומציות, ואני רוצה ליצור עכשיו אוטומציה חדשה. אני אלחץ פה על Start from Scratch, ואז הוא יביא אותי למסך ריק. קודם כל, איך האוטומציה בנויה? האוטומציה בנויה מטריגר ומפעולה. אז בעצם אני לוחצת פה על New Trigger, ופה הוא נותן לי לבחור על מה אני רוצה, מה הטריגר שיפעיל לי את האוטומציה. אני רוצה טריגר על כל תגובה לפוסט שלי, של המילה אוטומטי, שישלח הסרטון הזה, אוקיי? אני רוצה שישלח לינק למשהו. לוחצת על זה, user comments on your post or reel, בעצם זו התגובה, זה בעצם הטריגר, ואז אני מגדירה איך הטריגר הזה פועל. אז לצורך העניין אני רוצה לבחור את הפוסט הזה, זה לא רלוונטי כרגע איזה פוסט, מבחינתי זה זה, ואז אני רושמת פה, הוא נותן לי להגיד, אוקיי, את רוצה שזה יפעל על כל תגובה, או שאת רוצה ספציפית על תגובה מילה ספציפית. אז אני רוצה שזה יפעל עם המילה אוטומטי, ומספיק שאני אעשה לחיצה ככה בלבן, יצא לי בעצם מהעריכה. אוקיי, ואז מה אני רוצה שתהיה התגובה, מי שמגיב לי, אני רוצה שתהיה תגובה שאני עונה לו, כן או לא, אני יכולה שלא, לבחור פה no, או לחילופין אני יכולה להגיד לו כן, ויש לי פה כמה תגובות רנדומליות שהוא בוחר לי ביחסים שונים, אני יכולה אחר כך גם לשנות את זה, אבל לצורך העניין אני רושמת לו פה מעולה, אצלך בפרטי, ופה שלחתי אליך לפרטי, שלחתי לפרטי. תכתבו את זה בסגנון שלכם, איך שהייתם עונים, ואז הוא יערוך את זה, הוא ישלח את זה רנדומלית כל פעם הוא יבחר משהו אחר. יופי, אז זה החלק של הטריגר, שימו לב, אני סוגרת את זה, הנה הטריגר. טוב, אז אחרי שהגדרנו בעצם מה הטריגר שלי להפעיל את האוטומציה, עכשיו אני רוצה להגיד לו מה הוא הולך לעשות. אז מה שאני רוצה לעשות זה ללחוץ פה על אינסטגרם, כי אני רוצה להגיב לו בתוך האינבוקס שלו באינסטגרם. אני הולכת לשלוח את מה שהבטחתי במילה שהגיבו לי. זאת אומרת, אם הבטחתי איזשהו לינק לסרטון או מדריך או כל דבר אחר, אני הולכת לרשום פה הודעה כאילו אני עניתי באופן אישי. יש לי אפשרות לעשות פרסונליזציה, אני יכולה לשים את השם של הבן אדם ששלח לי הודעה. אז אני לוחצת פה על שתי סוגריים מסולסלים, ואני מכניסה לפה את היי first name, השם הפרטי. זהו, ואז אני כותבת את ההודעה, ועוברת לשלב של להוסיף את הלינק לסרטון. אני רושמת פה את מה יופיע על הכפתור, ואני רוצה שזה יהיה פתיחה של אתר חיצוני, כי המדריך שלי נמצא ביוטיוב. אז אני עכשיו מדביקה פה את הלינק לסרטון שלי. זהו, אני סיימתי עם האוטומציה שלי. מה שאני עכשיו הולכת לעשות זה לקרוא לאוטומציה שלי בשם, ולא לשכוח לשים את האוטומציה, להפעיל בעצם את האוטומציה, אני לוחצת על set live, זאת אומרת כל מי שירשום לי עכשיו את המילה אוטומטי, יקבל דעה ולינק לסרטון שכבר הכנתי מראש, וזהו, זה הכל. אני לא יכולה להסביר לכם איזו הרגשה זאת לבנות לעצמי את האוטומציות שלי בעסק, ואם יש דברים סופר כלילים שאתם יכולים לעשות לבד, אז תעשו את זה. אני בעד לצאת מאזורי הנוחות ולעשות כל מה שעוזר לקדם את העסק. אז תהנו ותכתבו לי בתגובות אם אהבתם, אם זה עזר לכם, ואם הצלחתם לבנות את האוטומציה הראשונה שלכם.